חוזרים אל הבעל שניסה לבגוד באשתו בפייסבוק. זוכרים? אתמול הצגנו את הסטטוס הזה, כנראה מזויף, של זין. איך לא, גבר ישראלי שרוצה להתפנן, מחפש טוץ ללילה, אבל כתב בפומבי בפייסבוק ונתפס. המקרה הזה מסתבר לא מיוחד. באירופה מדווחים על עלייה של 30% במקרי הגירושים בגלל שימוש ברשתות חברתיות. שליש יותר. אז ממה צריך להיזהר? איך נשמור על מערכות היחסים שלנו? לילה טוב לעורך הדין יעקב בלס. שלום, לילה טוב לך, לילה טוב לכל הצופים. תגיד, אתה מרגיש בעבודה היומיומית שלך שיש יותר פניות בגלל רשתות חברתיות? אני מרגיש את זה היטב. אני רוצה לומר שמאז הפריחה וההתפתחות של הרשתות החברתיות, אנחנו עדים לריבוי בסכסוכים בין אישיים בבני זוג, דבר שמהווה עילה לגירושין בין בני זוג. דבר אגב שלא היה, זה מצב שלא היה לפני ההתפתחות של הרשתות החברתיות, והיום אנחנו עדים לתופעה הזו. תן דוגמה לבגידה ברשת החברתית, איך זה בא לידי ביטוי? אני בהחלט אתן דוגמאות. אני רוצה לומר שאפילו לא בגידה, תמונה שעלתה בפייסבוק, שבעצם לא התאימה לבעל, בבחינתו הייתה תמונה לא מוסרית, לא הולמת, לא מכובדת. למשל, בעל שמסתודד בלילה עם הפייסבוק, אשתו הלכה, הפעילה חוקר, בדקה ומצאה שהוא בוגד בה. יש מצב נוסף של ברכות ביום הולדת. שמה? אותו עובד אומר לאישה שהוא איתה, אהובתי בברכה, אני מאחל לך מזל טוב. מה זה אהובתי? יש פה מצב שהבעל רואה את זה, חושב שיש קשר, זה מעלה את המפלס של החרדה. אם מדובר בהתבטאויות לא הולמות, לא מוסריות, בהחלט עילה לגירושין ומתכון בטוח לגירושין. תשמע, מערכת יחסים שלא עובדת לא תעבוד, ולא עבדה גם לפני הפייסבוק, אז מה שונה בעצם עכשיו? פעם זה היה חבוי, סמוי, היום זה פתוח. ברגע שבעל רואה שמישהו כותב לאשתו אהובתי, זה נראה לא טוב, זה מחשיד, לא כל אחד מוכן לקבל את זה. זה דבר שיכול לפגוע באופן חד משמעי. טיפ, איך לא נגיע אליך למשרד? צריך לשמור על כבוד כלפי הצד השני, כי גם דברים מועלים וזה מגיע לידי הבעל או לידי האישה, ולדאוג גם מי החברים שלך בפייסבוק, שאתה תדע שלא מגיעים כל מיני בסופו של דבר אנשים שמגיעים התבטאויות שבכלל לא התכוונת, וזה יוצר סיטואציה של גירושים. טוב, שלא נדע. עורך הדין בלס, תודה שדיברת איתנו, לילה טוב. תודה רבה, לילה טוב. טוב, הפייסבוק סוער, רני רהב והצבא, ודעת...